שאתם קמים בבוקר, שמש זורחת, הציפורים מצייצות, שותים את הקפה, קוראים עיתון, נשיקה לאישה, נכנסים לאוטו, והשכן שוב חסם אותך בלי להגיד מילה. אחרי רבע שעה של המתנה, כשכבר ברור שתיכנס לפקקים ותאחר לישיבה הראשונה, תיוצא לדרך. נכנסת לפקקים. ואז החוכמולוג, שבטוח שהוא המציא את השוליים. עוקף את כל מי שמחכה כבר 30 דקות בפקק. סוף סוף הגעת למשרד. מישהו לא סופר אותך, נתקל בך ואפילו לא מסתכל לראות מה קרה. אחרי שאספת את כל מה שנפל, כמעט הספקת להגיע למעלית. האיש במעלית כנראה לוקה בעיוורון סלקטיבי, ואתה נשאר מהצד השני של הדלת. אני אומר לכם, לפעמים לא ברור פה מי הילדים. במועצת התלמידים אנו מקיימים ועדת כבוד. בכיתות ו' אנו שגרירי כבוד ומשתתפים בתוכנית אל תדאגו לי. במסגרת מועצת התלמידים חילקנו שוקו חם בהפסקה הקרה, וכולם עמדו בטורים ישרים ומסודרים. כמו תמיד, החלטנו לתת את ההובלה לילדים. ואם חשבתם שנשארנו מאחור, אז אתם טועים. הפעלנו את צוותי המורים, נכתבו תוכניות ייחודיות בנושא הכבוד. הכנסנו את נושא הכבוד בתוכניות הלימודים. יום ספורט ייחודי. ערך הכבוד משולב בטקסים. אשכולות חשיבה, אל תלעגו לי. צוות החם מורחב, מורים, הורים ותלמידים. זה לא חלום. זאת מציאות. באשכולות יש עדיפות. גם אנחנו. גם אנחנו. גם אנחנו. יחד. כאן ניצור ונשמור. על בית ספר אשכולות. כמקום של כבוד.